believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can soar. I see me running through that open door. I believe I can fly. I believe I can fly. I believe I can fly. See, I was on the verge of breaking down. אבל אלה, אבל לא ישמעו אותי. אני מה שמשון צריך ללכת לתפס אותם. אבל אני לא יכול ללכת. תראה, יש לו יכולת פנטסטית, מעולה. הוא שר ממש יפה, אני רוצה אותו בנבחרת, אני לא מוותר. I believe I can fly. זה רואה כאילו שלא כל אחד יכול לעבור ולחזור לשגרה. היא גיבורה ומעריץ אותה פשוט. היא תמיד מחזקת אותי, שקשה לי. היא אומרת לי שממנה אני לומד שעל כל קושי אפשר להתגבר, שהחיים הם מתנה שצריך לנצל כל זמן. נהיית כוליות תפר בחום שלא נגמר באהבה דאגה. אמא, רק תחבקיני ותראימי יקרה לי מכולם. אל תשתני לי, אל תלכי לי לעולם. את
את יודעת אל הלב שאין לו סוד בנפשי ידך נוגעת ועוטפת את הכל מי את כולה נותנת בלי צל של חרטה בנשמתה אליי קרובה איך זה גדלת ילד של אבא מול עיניי לגבר הפכת ואת הבית כשעזבת לא ראית דמעות של אבא ילד שלי, ילד שלי אתה בשבילי יומי ולילי לא ידעת מה יש בליבי ילד שלי, ילד שלי נתן לה ואת נשמתו I know you're somewhere out there, somewhere far away. I want you back, I want you back. My neighbors think I'm crazy, but they don't understand. You're all I have, you're all I have. At night when the stars light up my room I sit by myself talking to the moon trying to get to you talking to ברמות שאי אפשר להסביר באמת כל כך כמו שהוא אומר מלידה כאילו מישהו בן שלוש הוא עושה שטויות ומחכה את פיטר פן ועושה שטויות עם ספיידרמן וכל פעם הייתה לו את הדמות האחרת שלו Too difficult to reach
perfect memories scattered all around the floor. Reaching for the phone, 'cause I can't fight it anymore. And I wonder if I ever cross your mind. For me it happens all the time. It's a quarter. באותו ערב אביתר חזר מתל אביב, ואז אביתר ביקש שנרד למוסך למשוך את הרכב שלו. משכנו את האוטו, הגענו לשלט עצור, אביתר עצר עצירה מוחלטת, בוודאות, ופתאום באה המשאית במהירות מטורפת, פשוט נכנסה בו, בצד שלו, בדלת שלו, וזה נגמר הסיפור. והם משפרים את הצומת הזו, מרמזרים אותה, יכול להיות שהתאונה הזאת לא הייתה נמנעת. אם הוא היה חי, היה מתחתן, היו מולדים לו ילדים, הילדים שלו היו גדלים, היו מולדים להם ילדים, אז נכון שרק אביתר נהרג, אבל זה לא רק אביתר, זה נהרגו פה עוד כמה משפחות בדרך.